שלום כולם, פה בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-22 לאוקטובר 2015, יום חמישי, ירח בדלי, זווית של 145, סליחה, זווית של 45 לצירים, זווית של 150 למרס ויופיטר. יום עם הרבה אנרגיה עצבנית מסביב, הרבה מתח באוויר הסלסטיאלי, ויהיה מאוד מאוד טוב. ההמלצה שלי בשבילכם היום היא דווקא להוריד טורים, דווקא להרגיע את הקצב ולמצוא איזשהו קצב שהוא מאוד נוח והוא מאוד נכון לכם, ולא לתת ללחץ מבחוץ להשפיע עליכם או עליכם. דווקא אימוץ של הטונים היותר נשיים, היותר רכים, היותר אוהבים, היותר מתפשרים, הוא זה שייתן לכם את הקרדיט החברתי היום, הוא זה שיבליט את המנגינה המיוחדת שאתם משמיעים, דווקא כשבחוץ יש רעשים צורמים. כל זאת עם הזווית של 60 לאורנוס. מלבד זאת אני מזכיר שהיום מאוד מאוד צריך לשים לב לתקשורת שלנו, לדרכי ההתבטאות שלנו, לאיך אנחנו אומרים דברים, למה אנחנו אומרים אותם. הזווית המרובעת בין מרקורי לפלוטו נמצאת בדיוק שלה, ואנחנו יכולים לחוות הרבה גם משברים על הרקע הזה, הרבה התפרצויות בתוך מערכות יחסים. אנחנו צריכים לקחת את כל הדרמה הזאת ולשים אותה בפרופורציות. ושוב, ללכת על המקום היותר מוקיר תודה, היותר אוהב, היותר רך היום. שיהיה לכולנו יום מוצלח, אנחנו נתראה מחר, להתראות.